שירה. שלום חמוטל. יש לי חברה שנשואה באושר, אבל לפני שהיא התחתנה, אחרי שהם התארסו, היא עברה פיגוע. אוי. כן, היא נפצעה קשה בראש. אוי. כן. פגיעת ראש. פגיעת ראש. והיא מספרת שהיא השתנתה. זאת אומרת, האישיות שלה השתנתה. היא עברה שיקום. בעקבות הפגיעה. כן, היא עברה שיקום ופיזיותרפיה ודדדדדדדדדדדדדדדדד. אבל היא אומרת, הבן אדם שהיא, כאילו, האיש שהתארס איתה, והאיש שהתחתן איתה, היה צריך לקבל אישה קצת שונה. והוא נשאר איתה והם התחתנו? נשאר איתה והם נשואים באושר והכל מקסים. וואו. אבל יש הרבה שינויים שעוברים בני זוג במהלך השנים שהם נשואים. נכון. לא כשאנחנו מתחתנים, אנחנו פוגשים מישהו. חושבים שאנחנו יודעים ממה אנחנו מתחתנים. בדיוק, חושבים שהכל יישאר אותו דבר. לא. החיים הרבה יותר חזקים ויכולים לקרות דברים. חלילה גם אסונות וגם כאילו גם דברים שמשנים וגם את המציאות. דברים רעים, בדיוק. נכון. ואנחנו מתחילות השבוע ללמוד את פרק 14, שהוא פרק חירש שנשא אישה, או שהוא נשא פיקחת, או שהוא נשא חירשת, כל האופציות האפשריות, כמו שהגמרא והמשנה אוהבות לסבך. שזה ממש פרק קצר, ממש כמה דפים, כן. אבל הם מעלים שאלה מאוד מאוד מעניינת ומאוד יפה, והחלטנו שלא לדבר עוד הפעם על הנושא של חירש בהלכה, כי דיברנו על זה, מי שזוכר, במסכת חגיגה דיברנו על מה זה אומר חירש, כשהגמרא אומרת חירש, על מה היא מדברת, אז אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו עוד הפעם. ואנחנו גם לא נדבר על ייבום וחליצה. אנחנו נדבר, יש לנו הצצה פה, הבלכה לדיני גירושין. דיני גירושין. ואומרת הגמרא, בדף קוף י' ג' עמוד ב', מה קורה אם אשתו של הבן אדם נשתתת. עכשיו, באמת זה הגדרה מאוד מורפלת בגמרא, אבל יש פה איזה חוסר יכולת לחיות כרגיל, איזשהו שינוי מנטלי שהוא בעייתי. שהוא גם מתבטא במציאות. זאת אומרת, היא לא ממשיכה לתפקד בבית, כן. וגם לא יודעים עד כמה היא מבינה את המציאות. נכון, ובעצם הגמרא מתלבטת האם אפשר לגרש אותה. אמר רבי יצחק, דבר תורה שותה מתגרשת, מדידיה והפיקחת בעל כורחה. הוא אומר, כמו, נכון, יכול להיות שאין בדעת, אבל כמו שאני יכול לגרש אישה פיקחת, רגילה בעל כורחה, ככה אני גם יכול לגרש אותה. ואז הגמרא אומרת, רגע, אבל למה לא? ומה טעם אמרו אינה מגורשת שלא ינהגו במנהג הפקר? ובעצם מתלבטים פה מה קורה אם היא יודעת, אם היא ברמה קוגניטיבית מספיקה כדי להחזיק את הגט. לדעת שהיא מגורשת, לדעת שהיא כבר לא נשואה. שזה הקריטריון. אם בדיוק. היא מבינה שבתהליך כרגע שמדברים איתה, זה שנותנים לגט, בדיוק. והיא יכולה לקבל את הגט, אז אפשר להתגרש ממנה. נכון. אבל אם היא לא מבינה, זאת אומרת, אם זה חסר משמעות מבחינתה, אנשים מדברים איתה, נותנים לה משהו, היא לא מבינה מה נותנים לה, היא לא מבינה מה היא מחזיקה, נכון. אז אי אפשר לגרש את האישה הזאת. נכון, ואחר כך ממשיכה הגמרא ואומרת, רגע, כתוב בפסוק ושלחה מביתו, אומר רבי ישמעאל, מי שמשלחה ואינה חוזרת, יצתה זו שמשלחה וחוזרת. יש פה כל מיני דוגמאות להתנהגות, האם את מסוגלת להבין והכל בהיר או שלא. זאת אומרת שהאישה אומרת, טוב, הלכתי, וחמש דקות אחר כך היא חוזרת, היא לא, לא באמת מבינה את הסיטואציה. כן. ולכן זה לא שהוא משלחה, כי אישה שאתה משלח אותה, אז היא מבינה שנגמר, שהם התגרשו והיא הולכת, אלא יש כאן מקרה, משלחת חוזרת, משלחת חוזרת, כי היא לא באמת מבינה את הסיטואציה. והפוסקים באמת מתלבטים, כמה אחריות יש לבעל הזה, שאשתו נהייתה שוטה, נשתתת, האם הוא יכול להגיד, זה לא מעניין אותי, אני לא רוצה להיות נשוי לבדו. אני רוצה אישה מתפקדת. כן. או שיש לו איזושהי אחריות, עדיין. כלפי האישה הזאת, נכון. אז גם הרמב״ם בהלכות גירושים, בפרק י' אומר ככה, מי שנתחרשה אשתו, הרי זה מגרשה בגט ותהיה מגורשת. זאת אומרת, אישה שהיא חרשת או שהתחרשה במהלך החיים, ניתן לגרש אותה, אבל אם נשתתת, אינו מוציא עד שתברי. זאת אומרת, אתה לא יכול להתגרש מאישה אם היא עונה כרגע לקריטריון הזה של שוטה. עכשיו, גם יש פה הבנה שזה לא כרוני. זאת אומרת, שזה לא... יכול להיות שזה בר שזה שינוי. לא מצב תמידי. נכון. כאילו, זאת אומרת, יכולה להיות איזושהי אפיזודה, והאפיזודה הזאת יכולה לחלוף. עכשיו, ברגע שהאפיזודה חולפת, אם אתה עדיין רוצה לגרש אותה, אז אתם יכולים להחליט ולהתגרש. כן. אבל אתה לא יכול לגרש אותה כשהיא לא במצב שהיא מבינה מה קורה. דבר זה, תקנת חכמים הוא, כדי שלא תהיה הפקר לפרוצים, שהרי אינה יכולה לשמור עצמה. אוקיי? אז הרמב״ם אומר, אנחנו חייבים לקחת עליה אחריות, הוא לא יכול לזרוק אותה לרחוב. כי אנחנו מגינים עליה. כי אם אתה מגרש אישה שאין בדעת, בעצם זה חס וחלילה יכול להיות מצב שכל בן אדם ברחוב יכול לנצל אותה. נכון. והיא לא תבין מה קורה איתה. נכון. ולכן לבעל שלה, למרות שהיא חלה עליה שיטיון או השתתתה, יש לו אחריות כלפיה ואסור לו לגרש אותה. אבל מה? יש לנו פה מצב של גבר, שאשתו מאוד חולה,
ולא מתפקדת, והוא מאוד צריך אישה, מה הוא יעשה הגבר? וכך כותב הרמב״ם, לפיכך מניחה ונושא אחרת, ומאכילה ומשקה משלה. זאת אומרת, אתה צריך להמשיך לטפל בה, אתה ממשיך להאכיל אותה, מאכיל להשקות אותה, ממשיך לטפל בה, אבל אתה יכול במקביל לשאת אישה שנייה, נכון? הרי כל הסיפור שאסור לשאת אישה שנייה, זה רק בהמשך, בחרם דרבנו גרשון, אבל בשלב זה של ההיסטוריה, פשוט תישא אישה אחרת. והנה אנחנו מגיעות לעניין. בא רבנו גרשון, מתקן תקנות, אחת מהם היא שאסור לשאת יותר מאישה אחת, אבל גם רבנו גרשון מכיר את הסיטואציה הזאת. וגם הוא מתייחס אליה, והוא אומר כך, מי שנשתתת אשתו, או שחלתה חולי המונע מנה לשמש את ביתה, כל ששעה עם הבעלה שנה או יותר בטיפולים רפואיים, וטוען שקשה לו לסבול, זאת אומרת, קודם כל, זה לא למחרת בבוקר. כן. יש כאן איזשהו... יש קריטריון. בדיוק, שנה, תבדוק, אולי זה יעבור, אולי אפשר לרפא אותה, אולי פסיכולוג, פסיכיאטר, אולי אפשר לתקן את זה. אז קודם כל, זה ממשיך רבנו גרשון ואומר, אם עברה אותה שנה, יכול בית הדין להתיר לו לשאת אישה נוספת. זאת אומרת, גם אחרי, כאילו בזמן הגמרא, זה די פשוט. פשוט היה אפשר להתחתן עם עוד אישה. אבל אחרי חרם דרבנו גרשום שאסור להתחתן עם עוד אישה, אז גם פה יש סוג של סוגריים. כן, ורבנו גרשום אומר, אם היא נשתתה, עברה שנה, זה לא השתנה, צריך היתר של בית דין, ואז הוא כן יכול לשאת אישה נוספת, שזה מאוד יפה בעיניי. כאילו, אני באתי להגיד שכואב לי הבטן ברמה קשה. כן, אז תגידי... לא, אני אומרת שעכשיו תכף תגידי מה קורה הפוך, אבל שנייה לפני זה, אני מבינה את זה, ואני גם מבינה שיש מצבים שאנחנו מכירים היום, צמח וכל מיני מצבים שהם מאוד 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 קשים של חוסר תפקוד של כמעט 100%, ואנשים הרבה פעמים לכודים בתוך נישואים. כן. עכשיו זה נכון שזה לא כל כך עובד הפוך. זה לא עובד הפוך, זאת אומרת, אישה אם חס וחלילה בעלה קרה לו משהו, או שהוא השתתה, או שהוא הפך להיות צמח כמו שאת אומרת. נפצע, כן. אין, האישה הזאת עגונה, כן. אלא אם כן היא חתמה על הסגם קדם נישואים מראש, האישה הזאת היא... אני גם לא חושבת שזה תמיד יתפוס, כל עוד זה תלוי איזה הסגם קדם נישואים, תתייעצו. כן. אבל כל עוד, כאילו האישה הזאת היא בעצם תקועה, ולכן זה מצב שהוא מאוד מאוד קשה, כי לגבר בפשטות מציעים פה דרך, ואומרים לו בסדר, אז תמשיך לטפל באישה שהיא חולה, אבל אתה יכול במקביל להמשיך להתנהל עם החיים שלך ולשאת אישה שנייה, ולהמשיך להקים משפחה וכו וכו. כאילו מצד אחד זה יפה שיש את האחריות גם על האישה החולה, אנחנו לא זורקים אותה לרחוב, מצד שני הגבר ממשיך בחייו. ואני הלב שלי עם כמובן עם האישה הזאת, שפתאום באמצע החיים יכולה להתפרץ מחלה, יכולה להיות תאונה, כן, לא חסרים טרגדיות, ומה האחריות שלנו כלפי האישה הזאת כקהילה, כחברה, כעולם הלכתי, כפוסקי הלכה, כפוסקות הלכה, וזה משהו שכן, שצריך לתת עליו את הדין, את הלב, את העין, לגמרי. אז עד כאן להשבוע, ובתקווה שזה יישאר תיאורטי לחלוטין. תיאורטי לחלוטין. שבוע טוב.